שואל רבנו שאלה, איך מרחיקים את העץ הרע מתוך הבית? העץ הרע רוצה לשכון בביתנו, הוא אוהב את הבתים שלנו, אוהב להיכנס לתוך המשפחה, לעשות מחלוקות, מריבות. איך אנחנו מרחיקים אותו? אומר רבנו, אחת העצות הגדולות ביותר, שאדם בולם את פיו, שותק בזמן שמבזים אותו. ברגע שאדם שותק, הוא מרחיק את העץ הרע מהבית. כי העץ הרע מקבל את הרשות להיכנס לתוך הבתים שלנו, לתוך המשפחה, עושה מחלוקות בין אחים, בין הורים לילדים, בין הבעל ואישה. הוא עושה את זה על ידי המריבות, הוא מעורר את המריבות. לכן כשרואים שמריבה, מחלוקת מתעוררת בבית, וזוכים באותו רגע ששמים לב לזה, שהרגש, הכעס, ההקפדה, הכל מתעורר, ברגע שזוכים לשתוק, ישמע בזנו ידום וישתוק, על ידי זה אנחנו מגרשים את היצר הרע מתוך ביתנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.